בניצני הנגב רצינו לחולל שינוי פדגוגי משמעותי בראייה הוליסטית. נקודת המפתח ממנה יצאנו הייתה של בית הספר הוא מקום שמזמן למידה כל הזמן ובכל מקום. על מנת לחולל תהליך שינוי משמעותי עלינו להבין מה קורה בלמידה עצמה. למידה להבנה משפרת את ההוראה שלי ומאפשרת לי לראות את התלמידים באור אחר. הלמידה בכיתה חווייתית יותר, רלוונטית לעולמם של התלמידים ויוצרת שיתופי פעולה. התלמידים לומדים לחפש את הידע. הלמידה מעוררת את המוטיבציה אצל התלמיד. הברק חזר לעיניים. כשילד מבין, יש ניצוץ באוויר. הידע הופך להיות שלו ומכאן השמיים הם הגבול. היום יש לנו משימת הבנה בגיאומטריה. במשך מספר שיעורים חקרנו, פעלנו והתנסינו בחישובי שטח של מצולעים ומעגלים. היום בתוצר ההבנה שלנו נחקור את מפרט התוכנית של הבתים שלנו. נתחכה אחר עבודת האדריכל והמהנדס, ננסה לחשוב מה היו השיקולים שעמדו לנגד עיניו. נבקר את עבודתו, נחשב שטחים, נרכוש מרצפות, נרצף, נצבע קירות, נוסיף מרצפות עגולות ונבנה בריכות וגם נבדוק כמה מים צריך כדי למלא את הבריכה. אנחנו משתמשים בלמידה שלנו כדי להבין איך דברים עובדים באמת. בעבודת צוות אני מסביר את עצמי ובכך אני מבין את מה שלמדתי טוב יותר. אני שומע דעות של אחרים וזה מעניין. יוצרי ההבנה הם קצרים וממוקדים. אנחנו לא צריכים לזכור חומר אלא לבצע את מה שהבנו. הפרויקט שלנו הוא בניית דגם של בליסטרה. אנחנו לומדים את הנושא בכוחות עצמנו ומתכננים איך ייראה הדגם. הבנו שהחוק הפיזיקלי שפועל במנגנון הוא המנוף, למדנו אותו לבד. ועכשיו אנחנו מתכננים את העיצוב ואת החומרים שמהם נבנה את הבליסטרה. אנחנו מעלות את המחזה מדע. זה אתגר גדול ואנחנו מאוד מתרגשות ממנו. אנחנו מתכננות יום אולימפי בבית הספר. כך כולם נהנים מהחוויה ומהלמידה. זה מעניין ללמוד ככה כי אנחנו עובדים עם חברים ולומדים נושאים שמעניינים אותנו. הסקרנות והצורך לחפש תשובות מובילה אותנו לחפש ידע וללמוד. זה לא פשוט כי הלמידה היא באחריותנו, אבל זה כל הכיף, כי בסוף ההבנה היא שלנו. העבודה נעימה אתם יכולים להמשיך כל קבוצה במדינה שהייתה לה. הכרנו את המשורר חיים נחמן ביאליק. החלטנו בעקבות השירים שלו לעשות משחקים. כל קבוצה תכננה איך יראה המשחק שלה על דף טיוטה. אנחנו הכנו לו את הפרח לפרפר. אנחנו שכבה ו' פועלים מזה חצי שנה למען איכות הסביבה. אנו אוספים בקבוקים למחזור, ובכסף שאנחנו אוספים נפיק את מסיבת הסיום. אנחנו בנינו כאן עיר עתיקה, עדיין לא סיימנו אותה, אבל אנחנו עוד נעשה בבתים והכל. וזאת תהיה העיר שלנו. כחלק משיעורי טבע וסביבה בנינו גינת ירק. עכשיו אנחנו רוצים להקים גינה מזמינה לפרפרים וציפורים. כאן נקים את הגינה המזמינה ונזמן לבית הספר שלנו בעלי חיים מן הבר. נשתל צמחים שמושכים פרפרים וציפורים. נוסיף תחנות האכלה ברחבי הגינה. נשקם את הנחל ואת הבריכה כדי שיגיעו דו-חיים וציפורים לשתות ולהתרחץ. כאן תהיה עמדת תצפית עם מגדירים אליה יוכלו לבוא תלמידים לצפות בציפורי הבר ובפרפרים. עשינו את זה בצורה חזותית כדי שנזכור הכל למבחנים ובמקום להעתיק כל מיני דברים אפשר לסדר הכל.
במפת חשיבה. כשיש קווים ישרים, המוח שלנו ישן. בית הספר נמצא היום בתחילה של תהליך. יש כרגע בבית הספר איים של עשייה, כאשר בשנה הבאה אנחנו מקווים להפוך את האיים האלה ליבשה אחת גדולה.